שלום לכם, מטופלות ומטופלים יקרים. ביחידת ההדמיה של מכון העיניים במרכז הרפואי שיבא, פועל צוות מקצועי רחב ומנוסה, אשר יטפל בכם במסירות, מרגע הגעתכם ועד שחרורכם הביתה. למכון ההדמיה מגיעים מטופלים ממרפאות שונות של מכון העיניים, וזאת על מנת לעבור בדיקות המסייעות בהבחנה, בהחלטה הטיפולית ובמעקב אחר מחלות שונות. חלק מהמטופלים המגיעים ליחידת ההדמיה יעברו יותר מבדיקת הדמיה אחת ביום הביקור שלהם. כמו כן, חלק מהמטופלים יאלצו לעבור גם צילומים. ביחידה ישנן בדיקות המצריכות טיפות להרחבת אישונים ובדיקות שאינן מצריכות הרחבה. בדיקות מדידות עדשה, רפרקציה, מיפוי קרנית או ספירת תאי אנדוטל יכולות להתבצע בלי או עם טיפות הרחבה. בדיקות אלו נעשות לנבדקים לפני ניתוח קטרקט או קרנית, או לצורך מעקב במחלות קרנית שונות. כל הבדיקות האלו אינן חודרניות ואינן כוללות מגע עם העין. בבדיקה מניחים את הסנטר על משענת מותאמת ומסתכלים פנימה למקור האור. משך הבדיקה מספר דקות בלבד. בדיקת שדה ראייה מתבצעת ללא טיפות הרחבה. זו בדיקה לא חודרנית וללא מגע בעין, אך דורשת ריכוז ושיתוף פעולה שלכם. לבדיקה זו עליכם להביא את משקפי הקריאה שלכם במידה ויש לכם. בבדיקה מניחים את הסנטר על משענת מותאמת ומסתכלים על נקודה שחורה קטנה המוקרנת בתוך חצי עיגול. על הנבדק או הנבדקת ללחוץ על כפתור ברגע שהוא רואה בשדה הראייה מוקדי אור. יש לעשות זאת מבלי להסיט את המבט אל עבר האור. משך הבדיקה הוא כ-10 דקות. בדיקה זו מתבצעת לנבדקי גלקומה או נבדקים עם חשד לנזק בעצב הראייה. צילומי OCTA או OCT וצילום צבע של הרשתית או עצבי הראייה מתבצעים לאחר קבלת טיפות הרחבה. גם בדיקות אלו אינן חודרניות ואינן מצריכות מגע עם העין, אך דורשות ריכוז ושיתוף פעולה שלכם. בבדיקה מניחים את הסנטר על משענת מותאמת ומסתכלים על נקודת אור. ייתכן ותחוו סנוור קל בעת הבדיקה. צילומי FA או ICG של הרשתית מתבצעים לאחר קבלת טיפות הרחבה, תוך הזרקת חומר ניגוד לווריד בתחילת הצילום. צילומים אלו אורכים בין חצי שעה לשעה. לא ניתן לבצע צילומים אלו אם ישנן בעיות בכליות או בכבד. במידה וקיימת היסטוריה של אסתמה או אלרגיות, יש לפנות לאחות ולקבל הנחיות לטיפול מונע לפני הצילום. בדיקת אולטרסאונד של העין כוללת מגע קל על ידי מטמר, והנבדק או הנבדקת יקבלו טיפות אלחוש מקומיות. במקרים בהם ישנם נגעים בחלק הקדמי של העין, בקרנית או בקשתית, לא יהיה שימוש בטיפות הרחבה. בדיקת אולטרסאונד אחורי לרשתית מתבצעת לרוב לאחר קבלת טיפות הרחבה. מטופלות ומטופלים יקרים, כל אחת מהבדיקות מתבצעת ביסודיות ומקצועיות, ומיד בסיומם נשלחות התוצאות ישירות לרופא המטפל. ניתן גם להדפיסם במקום, במידה ואתם מטופלים אצל רופא עיניים בקהילה. אנו מזכירים לכם, הנהיגה לאחר טיפות הרחבת אישונים אסורה כ-4 שעות מסיום הבדיקה. אנו מאחלים לכם בריאות שלמה ונמצאים כאן עבורכם לכל שאלה.